הדרים יש גם. הבוסבית, זה ה... של המשפחה השנייה. זה מה, את רוצה את זה? זית, שם זית. יש לנו. תמיד שמחים. איזה יופי, אבל זה הוא, לא? יש, יש בי... לקחת את הטלפון שלך, אני אביא לך. אל תדאגי. לא, לא כסף, אני אביא לך את האמת. לא, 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 יש לי אח. יש לי אח. תקשיבי, יש לי אח שכותף ועושה מסיק. עכשיו יש לו איזה 200 גלונים ככה. זה של החיים, זה של המשפחה השנייה אבוסבית. על איזה שטח רוצים שתוותרו? באיזה גודל? מטעי הזיתים של אבוסבית. עכשיו נעשה מהצד השני. כמה זה? בואו נראה, זה ואדי. כאן כביש 6. לא, אנחנו מאמינים לך. לא, לא, זה 140 דונם. זה 140 דונם. 140 דונם? כל הכפר ועוד 60 דונם. פה זה 200 דונם. זה 200 דונם. 200 דונם בכל הכפר. אותם כן, אבל הם עדיין לא נחצו את מולה. שמים מצאים עבודת את זה? שלהם, שלהם. זה הכל זיתים? כן. מאוד יפה. תל שבע. למה לא אומבטים? אומבטים חלק גדול, כן. אדמות של... בחינוך חלק בתל שבע וחלק מומבטים. יש בית ספר. אדמות של אבו עסה. שבהם הם מגדלים זיתים ודברים למאכל בעלי חיים כמו חיטה ושעורה. להעתיק אותו למקור לאומבטים זה קצת קשה. אתה אומר זה משפחה, אבל יש גבול. יש גבול, בדיוק. יש גבול. זו הנקודה. כן. יש גבול ו... זה כי היו סכסוכים? בגלל זה ההפרדה? אם עד עכשיו אומרים שם שאף אחד לא יבוא, ושם הם יוצאים מודעות בפעמים.